ברוכים הבאים למפצחי המוחות. אוקיי, הגיע הזמן לסיבוב להיות או לחדול. מי שעונה נכון ראשון, זוכה. טוב, מתמודדים, השאלה שלכם. מהו האיזוטופ שהגרעין שלו מספק את האנרגיה לפיצוצים אטומיים? היי, כמובן, זה קל. אין ספק שהתשובה היא... ובכן, התשובה היא... הזמן נגמר. מצטער, פרופסור. מרג'י? אני מנחשת שזה אורניום 235. נכון! בשבוע השלישי ברציפות, מרג'י היא הזוכה הגדולה! מרג'י! כבוד למרג'י! טוב, מי יודע את ארבעת התקופות הכרונולוגיות של כדור הארץ? סם? אוקיי, פרקמבריון, פלזויקון, מזוזויקון וקנוזויקון. או, זה נכון מאוד. וואו, איך את עושה את זה, סם? כשאני מנסה לזכור את כל הדברים הזויים האלה, אני מקבל רק כאב ראש. לא יודעת, אני רק קוראת את זה ואחר כך זה כבר נמצא בתוך הראש שלי. די חנוני, אה? חנוני? זה סוף הדרך. היי, אולי נלך לאכול סושי ביחד אחרי הלימודים ו... תוכלי לעזור לי קצת. יופי, אין בעיה. בואי כבר, סם! את תאחרי לפגישה שלך עם הטילה והמזל. את צודקת, זה הזמן למפצחי המוחות. בעצם, זה הזמן לאיפור ותסרוקת. שום חברה שלי לא תופיע בטלוויזיה לפני שהיא מוכנה לגמרי. זה היום שבו סם היא תשתתף בשעשועון ושם היא תרוויח הון. מצטערת, זק. להתראות. זאת רק אני או שהאולפן נראה הרבה יותר גדול בטלוויזיה? זה הקסם של הוליווד, יקירתי. קווין הטרדייל! אם מדברים על קסם, אני לא מאמינה כמה אמיתי אתה נראה במציאות, ווינק. נכון שזה מדהים, אבל די לדבר עליי. באתי כדי לקבל את סם לתוכנית. את מוכנה להתמודד עם מרג'י על הרבה כסף ופרסים? אין בעיה. אמרנו לך בלי כלובי פלסטיק, שמעת אותי בחור? ווינקי, ככה אתם מתייחסים לאלופה החוזרת? החולצה הזאת עשויה מ-85% משי, זה לא ייתכן! אל תדאגי, מיד נטפל בזה, מרג'י. זה האות שלנו, בנות. שיהיה לך במזל, תצטרכי את זה. היא נראית נחמדה. בשביל 100 נקודות, האדם הידוע הזה הוא הסיבה שאנחנו אוכלים סנדוויצ'י. אני חושבת ש... זה, מרג'י? זה חייב להיות הרוזן מסנדוויץ'. הרוזן מסנדוויץ', זה נכון! אני יודעת את זה, זה... האם זה השוויון האביבי? נכון, את שוב צודקת! חיטה גרושה? זהו זה! בסדר, מתמודדות, זה סיבוב להיות או לחדול. הנה השאלה. על פי הסדר, מהן ארבע התקופות הכרונולוגיות של כדור הארץ? זה כל כך קל. היום עניתי על השאלה הזאת בכיתה. הפעם היא תצליח בזה על בטוח. לגמרי. מדע זה הנושא הכי חזק שלה. זה, הראשונה, זה... לא, זה... מרג'י? אוקיי. קודם תקופת הפרקמבריון, אחר כך תקופת הפלאוזויקון, ויש עוד תקופה אחת, זה על קצה לשון שלי. זה היה ממש מוזר. ווינק שאל אותי שאלה וידעתי את התשובה, אבל כשלחצתי על הזמזם התאבנתי לגמרי. זה בטח פשוט קרה לך בגלל פחד קהל. כן, או זה, או שהזמזם שאב לה חלק מהמוח. חה-חה. עכשיו אם גמרתם כבר לצחוק על חשבוני, לא קבענו לעשות בדיקת איפור של אמצע הבוקר? זאת רק אני או שהיא לא בכיוון הנכון? לא בכיוון? היא השתגעה לגמרי. בואי, חייבים לעצור אותה. היי, מה אתן עושות לי? אנחנו בסך הכל מצילות אותך מהשפלה מוחלטת. אלה השירותים של הבנים?
נראה לי שלא שמתי לב. תשכחו מהאיפור, בואו ניקח את הספרים ונלך לכיתה. קדימה, ארונית טיפשה, תפתחי כבר! מה הבעיה? שכחת את הצופן של הארונית שלך? שכחתי את הצופן שלי? זאת הייתה שאלה, מה זאת טיפשית, קלוביס? קלוביס? סם, קוראים לה קלובר. זה מה שאמרתי, אלגרה. בעצם רק התבדחתי בקשר לשאיבת המוח קודם. סמי, את מרגישה בסדר? אני בסדר. אבל אני לא מבינה למה אין דוכן למחירת מיצים בקניון הזה. אוקיי, זה כבר עבר מלהיות משעשע לשיחת חירום לג'רי. ברצינות. שלום בנות, ובכן מה הבעיה הפעם? הבעיה הזאת סמי, מאז שהיא הייתה בתוכנית מפצחי המוחות היא מתנהגת ממש מוזר בטירוף. כן, היא שוכחת דברים וחולמת בהקיץ וכל מיני. בבית ספר היא כמעט נכנסה לשירותים של הבנים. אבל קלוביס ואלגרה הצילו אותי. כן, נעשה לה כמה בדיקות בטופ תכף ומיד. בינתיים לכו לבדוק את המתמודדים לשעבר במפצחי המוחות. תראו אם גם לאחרים יש בעיות של שכחה כמו שיש לסם. אין בעיה, ג'רי. חכו עוד רגע, עדיין לא קיבלתם את המכשירים. היום תקבלו משקפי שמש ורנטגן, ספטוני לייזר, פצצות אשן קטנות ומגפיים סילוניים חדשים בהפעלה אטומית. מה הדבר החדש שיש בהם? טוב ששאלת, זה. פרופסור אוגוסטוס קלייבורן. כתוב כאן שהוא לא חזר לעבודה מאז שהוא הפסיד בשעשועון, לפני שבועיים. זה הרבה זמן בשביל לשבת וליהנות מפרסי הניחומים שלך. אפשר לעזור לכן? כן, באנו לבקר את הפרופסור, אנחנו סטודנטיות שלו. אם כך אתן יודעות שהפרופסור לא מרגיש כל כך טוב. זה ייקח לנו רק רגע, אנחנו רק רוצות להגיד לו היי. טוב, בסדר, אם זה ייקח לכן רק רגע. וואו, נראה שלפרופסור הייתה בעיה להתלבש הבוקר. זה ככה כל בוקר. מאז שהופיע בתוכנית המגוחכת ההיא, הוא לא זוכר שום דבר. שלום, גבירותיי. הייתי נשאר לפטפט, אבל כבר מאוחר מדי בשבילי. ליל מנוחה. אני חושבת שכדאי שתלכו עכשיו. יפה מצדכן שבאתן לבקר. אוקיי, זה כבר לא כל כך טוב. בשביל הפרופסור או בשביל סם? לשניהם, כדאי שנתקשר לג'רי ומהר. בדיקת גלי מוח מספר אחת. זיכרון חזותי לטווח קצר. יש חדשות בנות? היינו אצל מתחרה לשעבר בשעשועון. תוך שבועיים הוא נהפך מפרופסור גאון לילד אידיוט. הוא ניסה ללכת לישון בתוך שעון. אוי ואבוי. ומה שלום סם? סם, היא... או לא. ג'רי, מה קרה? אין לכן שום סיבה לדאגה. את ואלכס צריכות לחקור את אולפן הצילומים ומהר. ביי ביי. אור יפה! וואו! הגיע הזמן, גברת מורה. אנחנו מכירים? בטח שאת מכירה אותי. אני זק. משיעור טבע, זוכרת? או? בסדר, הבנתי. זאת בדיחה. אולי כדאי שנזמין, את נראית לי די רעבה. וזה אולפן התוכנית הידועה מפצחי המוחות שבה המלצרית האהובה מרג'י תנסה להרוויח 10 מיליון דולר בקרב הגאונים. עכשיו הצטרפו אליי לאולפן הצילומים הידוע של המערבונים.
אוקיי, 10 דקות עד שיגיע עוד ציור. בואי ניגש לעבודה. כדאי שנתחיל מהדוכן של ווינק. נראה שהדוכן הזה הוא יותר מסתם מקום לרשימות של ווינק. גבירותיי ורבותיי, זה הזמן לשחק במפצחי המוחות. תראי, יש כאן משהו משונה. מה משונה? תמונות של מוחות? אני לא מבינה. האדום מתנקז לכחול. אלכס, את חושבת מה שאני חושבת? שהתאים האלה מעבירים אינטליגנציה? בדיוק. הם עשו לסמי בריחת מוחות. ידעתי שאסור להאמין למישהו עם שיניים כל כך לבנות. אתן שם! היי, מה אתן חושבות שאתן עושות? נראה לי שהסיור הבא הגיע מוקדם, מה אנחנו עושות? בדיקת מיקרופונים! תחזרו הנה! או, אני מצטערת! אולי נתחיל ללמוד את הלוחות הטקטונים. סם? את בסדר? סם, הנה את, נהדר. היי, תעזוב אותי! כן, תעזוב אותה. הגברת לא מכירה אותך. לא, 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 אתה לא מבין. אני הדוד של סם, הדוד, בדי. כן, זהו זה, סם ביקשה ממני לאסוף אותה. אוי, לא, קיוויתי שלא נצטרך להגיע לזה. תראה, בן אדם עם 3 ראשים של חמור. דיווח מהאולפן, בנות? כן, ווינק נקניק. מה אמרת? שאבו לסם המסכנה את המוח, ג'רי. התאים שואבים את האינטליגנציה של המתמודדים וגורמים להם לשכוח תשובות. יש לכם מושג מה קורה לאינטליגנציה שנשאבה? השומרים הגיעו לפני שיכולנו לגלות. נצטרך לחזור לשם. משהו חדש בבדיקות של סם? סם, או, סם בסדר. ממש בסדר. היא אפילו יצאה לטיול של אחר הצהריים. צריך לפתוח אחד מהתאים ולראות מה יש שם. בתקווה שזה יהיה המוח של סם. תחזיקי חזק, כל הרצפה כאן זזה! וואו, לזה אני קוראת חדר הלבשה יפה. חדר הלבשה? זה נראה כמו מחבוש של גנבי מוחות. אאו, אאו, אתה הורג אותי. נשמע לי כמו מרג'י. מצטערת, ווינק, אבל לא תהיה שאיבת מוחות ממתמודדים כשאני כאן. הנה המרגלות באות. היי, מה זה? עדיין נשארו לי 15 דקות ששיאצו! ווינק! סליחה. ברוכות הבאות לתא האבדון האטום לקול של ווינק ומרג'י. ווינק ומרג'י? כלומר גם היא בקנוניה הזאת? קלטת נכון, בובה. הבובה היחידה כאן זאת את. כאילו, הלו, מה זה היפו הזה? תראי כבוד למבוגרים, ילדונת. במיוחד מבוגרים עם רמת משכל של 192 שעוד עולה. עוד עולה? אז זה מה שאתה עושה במוחות של המתמודדים? נותן אותם למרג'י? טוב, אינטליגנציה זה לא משהו שאפשר לקנות בחנות. אני צודק? תסלח לי, אבל לשאוב מוחות של בני אדם זה דבר ממש ממש מרושע. כן, מרושע, נכון. אבל ווינקי ואני יודעים שצריך לקופף כמה כללים כדי להיות עשירים ומפורסמים. וגם חזקים. אחרי קרב הגאונים של הערב, העוצמה של המוח של מרג'י תהיה כמו של 1,000 מחשבי על. אז נוכל לשלוף בכל. השליטים הראשונים של הטלוויזיה, ואחר כך גם שליטי העולם. ובדרך גם נרוויח 10 מיליון דולר. נכון, מאוד מתוקונת. איזה גועל! כאילו שלא מענים אותנו כאן מספיק.
טוב, התוכנית מתחילה. מצטער, אבל יש לכם בפנים מספיק חמצן רק עד שהפרסומת הראשונה תתחיל. ביי ביי, בנות. ונעבור למתמטיקה, גאונים. אני נותן לכם בעיית חילוק, ואתם נותנים לי את התשובה הנכונה. בואו נתחיל. מה המספר ששווה לשנה הבא התחילו להשתמש בקנה מחורץ ברובים לחלק ל-10 בחזקת מינוס 5? $15,200,000. זה שוב נכון! מרג'י, איך את עושה את זה? תתכונני לצאת מפה בקרוב. גדול! איך עשית את זה? זה תרגיל סקווש ישן. נשחק בזה פעם. עכשיו בואי נצא מכאן. בסדר, מתמודדים. הקטגוריה היא מדע משונה. כרומוזומים לעומת פרומונים הם כמו פיצה לעומת... מצטערת, ווינק. התוכנית שלך יורדת. ווינקי, תעצור אותם! זהירות! וואו, בואי נבקש מג'רי להשיג לנו מיקרופונים כאלה. צריך להוריד את ווינק מהשידור. חייבים לעצור אותם! למרג'י יש עדיין את כל האינטליגנציה של סם בתוך הראש הענקי שלה! בנות, להפעיל מנועים! קצת יותר מדי כוח. בואי נרכב, אלכס. דיו! הבוקרים רוכבים אחרי הרעים. אז אתן רוצות להישאר, בנות? אין בעיה. תהנו לכן מהטיסה. זה בהחלט לא מה שציפיתי מסיור באולפן של מפצחי המוחות. צריך לעזוב ולטוס בעצמנו. אם נעשה את זה, הם יצליחו לברוח עם המוח של סם. הרעים ירדו מהאוויר סופית. תודה ששיחקתם, ווינק ומרג'י. לצערנו לא זכיתם בפרס הגדול. לוזרים! אתה בטוח שזה יצליח, ג'רי? או כן. כשסם ומרג'י בתאים ההפוכים, המוח של מרג'י הוא זה שישאב הפעם. שלום, סם. את שם? קלובר? אלכס, מה קורה כאן? היא אמרה קלובר! כן, החברה שלנו חזרה. אוי, הראש שלי. אני חייבת לשכב. עוד יהיה לך הרבה זמן לנוח בכלא, גברתי. אבל קודם נלך לבקר כמה מהמתחרים לשעבר. יש לה כמה דברים להסביר.
היי, זק. בקשר ליום ההוא שהיינו בסושי בר... היי, זה לא משנה, זה כבר עבר. חוץ מזה, מצאתי מדריכה אחרת. מדריכה אחרת? מה שאת שומעת, סמי? זק, היה צריך ללמוד ממישהי עם טיפת שכל. מישהי שיודעת את ההבדל בין סושי רול לבין אג רול. ביי ביי! טיפת שכל זה נכון מאוד. מנדי חכמה בערך כמו סוליה של נעל ישנה. זה בסדר, שתיקח אותו. נו באמת, מי תרצה לצאת עם מישהו שהאמין לתרגיל של ג'רי? תסתכל, בן אדם עם שלושה ראשים על חמור. שמעתי את זה, בנות.